תודה באמת השעה. סוגיה הראשונה, סוגיית המינהל. טוב, יש משבר בין המועצה כרגע למינהל. מנהל המחוז, המועצה ביקשה לפטר אותו, ולא הצליחנו. וכרגע יש מורכבות גדולה. מי מנהל המחוז? יש איזה בחור שהוא מנהל המחוז, לא חשוב, הוא כרגע ניסו לפטר אותו, המועצה דחפה את זה, הוא מפריע, בצדק. בוא נגיד, אבל עזוב, זה לא יגיד את זה גם. תדע לך, אתה פה יש לי שני, את ראשי המטוס שאני לא יכול לטעות, מילא היה אירוע קטן, לא אכפת לי להגיד שטויות, אבל האירוע במינהל הרבה יותר מורכב, אבל עזוב את זה, וכולם יודעים כבר מי אשם והכל, אבל באופן פרטני לאזור שלנו, נעזוב רגע את האירוע הגדול, יש משבר, כי המועצה הוציאה מכתבים נגדו, והיה ניסיון לפטר אותו, ולצערי מישהי מהמועצה הצליחה לעצור אותה פתאום, זה שלי, בוועד של המינהל, הצליחה לעצור את זה, אוקיי.